אורן! כרגע נכון הם מתיסים לאלה לשבת בבית. הם עובדים מאחורה. יש איסור למה? כרגע הבית עולה באש ואין אף אחד בפנים. סרקתי את כל הבית. זה הבית. אני רוצה לראות שאין פה אף אחד. וואי. זה האוטו שלו. וואו, פאק על האוטו. תרים לו טורים! תרים לו! איך הוא אחורה?